היי, שלום לכולם וברוכים הבאים, מה שלומכם? אני שמח לצרף אתכם לסרטון נוסף במסכת הסרטונים האינסופית של האוכל. הרי אפשר לעשות בלי סוף סרטונים של מעדנים ממעדנים שונים, והיום אנחנו באמת נתעדן על מעדן של קציצות בשר ברוטב, אבל יש גם הפתעה, אז יש למה לצפות. בואו מיד נצא לדרך ותראו. טוב, אז אנחנו מתחילים בצורה סטנדרטית. לתוך קערה אנחנו מכניסים קילו בשר טחון, יש כאלה שמשלבים בשר עוף עם בשר בקר, כאן יש לנו רק בשר בקר. אליו אנחנו מוסיפים 2 ביצים, עד כאן סטנדרטי. נשאיר את זה רגע בצד ונעבור לקרש החיתוך. כאן יש לי חופן של פטרוזיליה וחופן של כוסברה. נחתוך את הקצוות וקוצץ אותם דק ביחד. השתדלו כמה שיותר דק, אנחנו רוצים לראות אותם אבל שלא יבלטו יתר על המידה בקציצות. כאן קצת שורשים. עובר שוב ושוב עד שאני מקבל ממש קיצוץ דק, ואני אוסיף את זה לקערה. שים אותה שוב בצד. עכשיו אני חותך או בצל גדול או 2 קטנים. ופשוט מגרר פנימה. כך אני אעשה גם עם הבצל השני, או כאמור עם בצל אחד גדול. עכשיו נעבור להפתעות המרגשות. בטח יש כאלה שמכירים. אני לוקח 2 חופנים של אגוזי מלך, וקוצץ אותם. אם אין לכם זמן וסבלנות לקצות, אתם יכולים לעשות את זה גם בפוד פרוססור, מעבד המזון, לתת 2-3 פולסים קצרים ותקבלו את אותה תוצאה. אנחנו רוצים שהם יורגשו בקציצות, אז אנחנו לא קודשים אותם לאבקה, אבל כן חותכים אותם. אתם יכולים לראות את הגודל שאני שואף להגיע אליו. תשתדלו להיות כאן יסודיים, לא להשאיר חתיכות גדולות, גם אם השארתם, לא סוף העולם, אולי בדרך, אבל זה עוד לא הסוף. טוב, אנחנו מצרפים את זה גם כן לקערה. ואני מצרף גם
אופן של חמוציות. עכשיו מה שנותר לי לעשות זה להוסיף את הטיבול. אני מוסיף בערך 2 כפות של פירורי לחם, 2 כפות גדושות. עכשיו אני מטבל, כל אחד יטבל איך שנראה לו, אבל מה שחשוב זה התבלין הזה. האמת, גם אם אין לכם לא נורא, זה רס אל חנות, תבלין שמשביח את הקציצות. נשים כפית אחת, נשים קצת פלפל שחור, משהו כמו רבע כפית, פפריקה, חצי כפית, ומלח, גם חצי כפית. אפשר יותר, אפשר עד כפית, תבדקו, תטעמו, אל תהססו, תכניס אצבע פנימה ולטעום. מה עוד? כמון אמרתי? בעצם לא היה פלפל. אוקיי. כמון גם. אפשר בנדיבות כפית שטוחה. אני שם גם קצת קינמון, פחות מרבע כפית אפילו, זה מוסיף טעם. ועכשיו רגע אהוב עליי במיוחד, הרגע שבו מערבבים כל המרכיבים ביחד עם הידיים. אפשר לחבר את שתי הידיים לחגיגה. תערבבו טוב טוב על מנת שכל התבלינים והטעמים יספקו בבשר. נהפוך אותו, נערבב אותו. עכשיו אנחנו יכולים להניח את זה בצד לספיגת טעמים ונעבור להכנת הרוטב. אנחנו עוברים לשלב הכנת הרוטב. לקחתי סיר רחב, לא חייב להיות גבוה, אני יוצק לתוכו 4-5 כפות של שמן זית ומדליק את הלהבה, להבה בינונית, אתן לשמן להתחמם. בינתיים קצצתי לי בצל אחד בינוני, קיצוץ דק. אוקיי, שמן התחמם, אני שופך פנימה את הבצל. תן לו ירבוך קל. איזה כיף זה לשמוע ולהריח את הבצל, אין על זה. אחד הדברים החביבים במטבח ובכלל. מקווה שאתם מסכימים איתי. גם אם לא, זה לא נורא. אנחנו מתגנים את הבצל עד שקיפות, לא יותר מזה. עכשיו אנחנו מוסיפים קופסה של עגבניות מרוסקות. קופסה אחת של
רסק עגבניות. אפשר בשלב הזה להוריד את הגובה של הלהבה ללהבה נמוכה. קופסה אחת של רסק עגבניות. אני תמיד מוציא עם האצבע, ככה אני מצליח להוציא את הכל. כך גם שתי כפיות גדושות של דבש. אם אתם מתפלאים על הצבע של הדבש הזה, זה דבש שהבאתי מאנגליה. מאוד מאוד טעים ומאוד נוח לעבודה. ככה זה נראה. אבל כמובן שאפשר דבש תוצרת ארצנו. בואו נמשיך להוסיף דברים. אני אוסיף רוטב צ'ילי, 3 כפות, כף אחת של פפריקה מתוקה, מעט קינמון, לא יותר מרבע כפית, פלפל שחור, גם רבע כפית, וכפית קדושה של אבקת מרק. זה רק בשביל קצת להסמיך את התערובת. לא חובה, בואו נגיד ככה, לא חובה. בואו נערבב. איזה צבע נהדר, איזה ריח מופלא. אפשר להגביר את הלהבה שוב ללהבה בינונית. ואנחנו מוסיפים גם מים. בואו נראה כמה. עוד חצי כוס. נביא את זה לרתיחה. בשלב הזה אתם יכולים לטעום ולהשביח את הטעמים אם אתם רוצים. כאמור מביאים לרתיחה, ולאחר שהגיע לרתיחה מורידים להבה, שוב ללהבה נמוכה, ונותנים לזה להתבשל עד שנגמור להכין את הקציצות. אוקיי? אוקיי, בזמן שהרוטב מתבשל, דרך אגב את הקערה הכנסתי למקרר על מנת שהבשר יתמצק. נכון שזה לא עולה הרבה זמן, אבל עדיף מאשר בחוץ. וכעת אנחנו יוצרים את הקציצות, מרטיבים מעט את כפות הידיים, לוקחים חופן ויוצרים קציצה, גודל הזה בערך, אוקיי? ומסדרים אותם ככה יפה. אחת ליד השנייה, וכך אני עושה עם כולם. אוקיי, גמרתי לעשות את הקציצות, לכדרר אותם לכדורים. עכשיו עומדות בפניי שתי אפשרויות הרות גורל. אפשרות מספר אחת היא להכניס אותם לרוטב כמות שהם. אפשרות מספר 2, עשיתי את זה לא פעם במתכונים בעבר, זה פשוט לטגן אותם בשמן. זה מעשיר את הטעם שלהם, נותן להם גם מרקם חיצוני קראנצ'י יותר. אז אם יש לכם זמן, תשקיעו ותטגנו בשמן. כמובן יש גם את האלמנט הבריאותי של לטגן בשמן, אז לשיקולכם. אני הפעם מכניס אותם ישירות לרוטב. עכשיו לרוטב עצמו הוספתי קצת מים, כי אני רוצה שהרוטב יכסה את הגובה של הקציצות. ועכשיו בזהירות אני מכניס אותם אחת אחת לתוך הסיר.
זו גם הסיבה שאמרתי לכם שצריך סיר רחב, כי יש לנו כאן די הרבה קציצות. תסדרו אותם ככה כמו שאני מסדר, אז סביר שיהיה מקום לכולם. בעדינות תדחוף אותם פנימה. זהו. אני מנער קלות את הסיר על מנת שהרוטב יכסה את הקציצות. עשו את זה בעדינות על מנת שהרוטב לא יישפך, וכמובן לא לפרק את הקציצות. במשך כחצי דקה. גם אם יש כאלה שלא התכסו, שפכו מהרוטב עליהם. מה שחשוב לאורך הבישול, לשים לב שהקציצות לא נתפסות למטה ושיש מספיק רוטב. אז מדי פעם פשוט לעשות את הפעולה הזאת של הניעור, ועכשיו אנחנו משאירים את זה ככה. קודם כל הבאנו לרתיחה, אתם רואים שזה מבעבע, ולאחר שהבאנו לרתיחה אפשר להשאיר את זה ככה לפחות שעה. מהדרין יכולים להשאיר גם יותר, כמה שיותר זמן יותר טוב, עד שעתיים אפילו. הקציצות יצאו רכות, הם יספגו את הטעמים, הם יתמצקו ותקבלו ממש מעדן. זהו, נתראה איתם כשתהליך הבישול יסתיים. אני אשאיר, אין לי מה למהר, אז אני אשאיר, בוא נגיד שעה וחצי. לאחר כשעתיים בערך, מכבה את האש, ככה זה נראה. עדיין מבעבע, ריח נפלא בכל הבית. אל תפספסו את הרוטב הזה, רוטב נפלא. קחו לכם חלה שלמה ותרדו עליו. זהו, אז תודה רבה על הצפייה, תהנו מהמתכון ולהתראות במתכונים הבאים. ביי ביי.